שלום, שמי ענת אשר, אני מתרגלת ומלמדת יוגה רכה. השיעור הזה עוסק בשיווי משקל. אנחנו נתחיל בישיבה, אפשר בכיסא או על הרצפה, ונמשיך לעמידה. כל אחד עושה כמה שהוא יכול, תמיד אפשר לחזור לישיבה. נשים לב לא לעשות תנועות שגורמות לכאב. נביא את תשומת הלב לתחושות של הגוף. נחוש את עצמות הישיבה והחלקים של הרגליים שנוגעים ברצפה או בכיסא. נשים לב אם יש תחושות של כאב, אי נוחות, קיבוץ או מתח. ננשום לתוך מה שיש. נשחרר את הידיים לצידי הגוף. שאיפה ידיים צמחות מעלה. נפגיש כף עם כף ונוריד את הידיים אל הלב. שוב שאיפה ידיים צמחות מעלה. נפגשות בקו האמצע ונשיפה יורדות אל הלב. ונשחרר את הידיים. נדמיין עמוד אנרגיה אנכי. שעובר מהקודקוד אל החיץ הנקבים, הפרינאום, החלק התחתון של הגוף. נדמיין את העמוד הזה מהשמיים, יורד אל תוך הגוף שלנו, עובר דרך המרכז ויוצא מהגוף אל תוך האדמה, אל בטן האדמה. העמוד הזה עוזר לנו למצוא את הסנטר, את המרכז, להישאר יציבים, פיזית, נפשית. אנחנו נעבור לעמידה. לאט לאט, בדרך שנוחה לכם. שים לב לגב. אני ממליצה לעמוד מאחורי כיסא או ליד קיר ליתר ביטחון. שים לב לכפות הרגליים, למגע שלהן עם הרצפה, עם האדמה. בנשיפה, משקל הגוף יורד מטה אל האדמה. בשאיפה, אנחנו צומחים כלפי מעלה. נשיפה, מרפים את המשקל אל האדמה. בשאיפה, צומחים. יש אנרגיה שחוזרת מהאדמה ומצמיחה את הקודקוד לשמיים. נביא את תשומת הלב שוב לכפות הרגליים. ונבדוק על איזה רגל יש יותר משקל, על ימין או על שמאל. על איזה חלק של כפות הרגליים יש יותר משקל, על הכריות או על העקבים. נעביר משקל לרגל ימין ולשמאל. ושוב, ימין ושמאל. נעביר משקל לימין, לשמאל
ונבוא לאמצע. נעביר משקל אל הכריות. נעביר משקל אחורה לעקבים. קדימה. אחורה ולאמצע. נבדוק אם חלוקת המשקל יותר מאוזנת עכשיו. כדאי לעצום עיניים, לא חובה, כדי להביא את תשומת הלב לבפנים. ואם צריך, אם אנחנו עדיין לא מאוזנים, נעשה פיין-טיונינג, כל אחד לעצמו, שנמצא את האיזון. עמידת הר. אנחנו יכולים להזמין את האיכויות של הר לתוך הגוף, לתוך הגוף נפש, יציבות, איתנות, שקט. עוצמה. בשאיפה ניקח ידיים למעלה. נגביה את ההר עוד קצת למעלה לשמיים. רגליים משתרשות עוד קצת אל האדמה. ידיים נפגשות ויורדות אל הלב. נעמוד עם פיסוק נוח. נעביר משקל מרגל קצת, שוב, מימין לשמאל. נעביר משקל לרגל ימין. נראה אם רגל שמאל יכולה להשתחרר קצת מהרצפה. אז זה משחק כזה, אפשר לשחק, להרים, להזיז לכיוונים שונים. תמיד אפשר להחזיר את הרגל. ונניח את כף הרגל. נעביר משקל לשמאל. נרים את הרגל, נשחק איתה קצת. אולי נצטרך מדי פעם לגעת ברצפה. ולשחרר. נעביר משקל שוב לשתי כפות הרגליים. נצמיד את הרגליים. תנוחת עץ. נעביר משקל לרגל ימין. ככה ששמאל יכולה קצת להתרומם, וניקח את הברך הצידה, אצבעות על הרצפה, עקב מעל הקרסול. ידיים אל הלב. נדמיין שיוצאים שורשים מתוך כף רגל ימין אל האדמה. רגל ימין והגוף שלנו זה גזע העץ, והידיים נפתחות לצדדים עם הענפים של העץ. נמצא מקום להתמקד אליו עם העיניים. נראה אם אפשר להרים את הרגל השמאלית ולהניח אותה מעל הקרסול. נראה אם אפשר להרים טיפה יותר גבוה, ואם אי אפשר זה בסדר גמור. הרגל גם יכולה להישאר במצב הראשון, אצבעות על הרצפה. ננשום. ונשחרר. ידיים חוזרות אל הלב. נשים לב להבדלים בין צד ימין וצד שמאל של הגוף. ונעביר משקל לרגל שמאל. רגל ימין יכולה להשתחרר. נפנה אותה הצידה, ברך הצידה, אצבעות על הרצפה, עקב מעל הקרסול. נפרוס את הידיים לצדדים, את הענפים. נמצא מקום להתמקד אליו עם העיניים. נרים את הרגל. זה בסדר
קרסול מתנדנד לגמרי נורמלי. נשים לב מה קורה לנשימה אם אנחנו מרגישים לא יציבים. נראה אם אפשר להרים עוד קצת יותר גבוה את הרגל הימנית. נשתרש עם רגל שמאל אל האדמה, יעץ. ונשחרר. נחזור לעמידה על שתי כפות הרגליים. נשים לב אם חזרנו להרגיש סימטריים. עמידת הר. עכשיו נפתח פיסוק קצת יותר רחב, רוחב האגן, ושוב נעביר משקל מצד לצד קצת. נבוא לעמוד באמצע. שאיפה, יד ימין עולה למעלה, נשיפה הצידה. נשים את יד שמאל על המותן. נשים לב על איזה רגל יש יותר משקל עכשיו. נעביר משקל לרגל שמאל, ונראה אולי רגל ימין יכולה קצת לעלות מהרצפה. זה שוב משחק. יכול להיות שהאצבעות מונחות על הרצפה, ואולי אפשר להרים יותר. ולשחרר. שאיפה יד שמאל למעלה. נשיפה הצידה. נניח את היד הימנית על המותן. נשים לב איפה המשקל שלנו, על איזה רגל יש יותר משקל. נעביר משקל לרגל ימין, ואולי רגל שמאל יכולה להשתחרר, או כמעט להשתחרר. שחק עם זה קצת. אולי זה יפתיע אותנו, שאנחנו בכלל יכולים לעשות דבר כזה. ואם לא, זה גם בסדר. לשחרר. נחזור לעמוד בעמידת הר. שאיפה ונשיפה ידיים ללב. ואנחנו נרד בחזרה לאדמה או לכיסא. מי שעל הרצפה מוזמן לשכב, להרפות את הגוף. מי שבכיסא, ירפה כמה שאפשר בכיסא. נביא את תשומת הלב לתחושות של מגע הגוף עם המזרון או הרצפה או הכיסא. נרפה את כל השרירים מכף רגל ועד ראש. נרפה את שרירי הפנים. נחזיר ערנות לגוף. ידיים על הלב. ניקח רגע להודות לעצמנו על התרגול. ותודה לכם שהייתם פה.